גייז, מה קורה? איזה כיף להיות כאן עם עוד סרטון. הרגע צילמתי סרטון שעלה לערוץ Behind the Backsheets, שאני מספרת לכם על התוכנית החדשה שלי ברשת 13, התוכנית היומית שלי בשעה 2, שעולה לאוויר ביום ראשון הקרוב, אז אם עוד לא יצא לכם לראות את הוולוג הזה שאני מספרת על התוכנית, אני ממש אתרגש אם תלכו לראות אותו, אז אני אשאיר למטה קישור לסרטון. אבל עוד יותר אני אתרגש אם גם ביום ראשון הקרוב אתם תצפו איתי בשידור חי כאן בערוץ הזה, בתוכנית שלי ביחד, ברשת 13, כמו שאמרתי. ניפגש בערוץ הזה, בערוץ הראשי, ביום ראשון הקרוב, בשעה 2, או אולי כמה דקות לפני 2, כדי שנוכל ממש לראות את הכל ביחד, אז אולי נגיד רבע ל-2. זה כזה לייב, ונצפה ביחד. אני רוצה כאילו ממש בזמן שאני צופה בתוכנית, לעשות איתכם לייב, שאתם רואים את התוכנית, ואנחנו נגיב לזה ביחד. הסרטון היום הוא אחרת, כי יש לי כמה עדכונים לספר לכם לגבי המותג שלי. קודם כל אני רוצה להתייחס למה קורה עם מוצרי האיפור שלי. אשלי, מתי את משיקה מוצרי האיפור? כי תקשיבו חבר'ה, אני חופרת על הדבר הזה בערך 3 שנים. אני חושבת שבחיים לא היה כל כך הרבה anticipation, כאילו, חושבים anticipation בעברית. אין לי מילים, כאילו מחכים כבר יותר מדי זמן בשביל המוצרי איפור שלי. אז אני רק רציתי לתת עדכון קצר לגבי מתי או מה שקורה בעצם עם המותג שלי מבחינת המוצרי איפור, ולספר לכם על מוצרים חדשים שיש באתר ועל מבצע שקורה כרגע באתר שלי. קודם כל, בואו נתחיל בזה שאני עושה שדרוג ושינוי לגמרי כרגע באתר של המותג, כזה האתר שלי והאתר של המותג. אני לא יודעת, אני אף פעם לא ידעתי להבדיל בין המותג וביני, אני כאילו, זה גם וגם. יש אינסטגרם לי ויש אינסטגרם למותג, אז מי שלא עוקב אחרי האינסטגרם של המותג זה AWB Makeup. אני עושה ממש שדרוג לאתר כדי שזה יהיה טוב ומהיר לקראת באמת כל ההשקות שהולכות להגיע, וכמובן גם עושה חידוש ורענון לעיצוב. אז אם אתם רואים, נכנסים לשם ורואים שהאתר נראה קצת שונה בימים הקרובים, אתם תבינו למה. גם שיניתי טיפונת את הלוגו, אני החלטתי להוריד את המייקאפ מהלוגו של המותג שלי, שזה יהיה רק AWB, אשלי וקסמן בקשי. זהו, זה לגבי זה. אז אני אספר לכם שהפלטה הצלליות שלי, שאני עובדת עליה כל כך הרבה זמן, מבחינת עיצוב האריזה, מבחינת עיצוב הפלטה עצמה, כרגע זה קורה, כרגע זה בתהליך של ייצור, ואחרי שזה יהיה מוכן, הפלטות צריכות לעבור למפעל שלי באיטליה, ששם בעצם אני מייצרת את הצלליות, ושם בעצם צריך לייצר את הצלליות בתוך כזה מכונות וכאלה, ואז אני צריכה להגיע למפעל, לא צריכה אבל אני רוצה להיות במפעל כשבעצם עושים את הפרסינג, שבעצם מכניסים את הצלליות לתוך הפנס ומכניסים אותם לתוך הפלטה, כי זה משהו שמאוד מאוד חשוב מבחינת כמה פיגמנט יצא, זאת אומרת כמה חזק הפרסינג. אז ככל שהוא פרסט יותר חזק יהיה פחות פול אאוט וקיקבק, מצד שני זה גם קצת פחות פיגמנטי, אז יש את האיזון הזה שאני רוצה לשלוט ואני רוצה להיות על זה. אבל יש כאן בעיה, יש כאן מגבלה. הצפי שהפלטות אמורות להגיע לאיטליה זה באוגוסט. באוגוסט באירופה לא עובדים, המפעל שלי יוצא לחופש, והם חוזרים לעבודה בספטמבר, ואני בספטמבר, שני דברים, קודם כל אני נורא רוצה להשיק את המוצרים שלי לפני החגים, ואני בלי קשר לא יודעת אם אנחנו נספיק. עידן נוסע לחול בשבוע השני לספטמבר, אז אני לא יכולה לנסוע לחול בחודש השני לספטמבר, והוא נוסע עם עבודה, אז זה משהו שגם הוא לא יכול לשנות. וגם יש מגבלה קטנה שאני בהיריון ובסוף ספטמבר כבר אסור לי לטוס. ייי! זה מה שקורה כרגע לגבי זה, שאני ממש לא יודעת מה הולך לקרות, כאילו כל הקטע הזה של ההיריון יכול להיות שידחה את כל ההשקה של הפלטה שלי, אני לא יודעת, אני ממש מקווה שלא. במקביל כמובן אני עובדת על עוד מוצרים, ואני יכולה להבטיח לכם שברגע שהמוצר הראשון יושק, אגב קיבלתי השבוע את האישורים של משרד הבריאות באופן רשמי, אז הכל טוב בפן הזה, אז ברגע שכאילו אני אתחיל להשיק, אז הכל יתחיל לזרום קצת יותר טוב, ויהיו, כאילו לא נצטרך לחכות 3 שנים כל פעם להשקה של מוצר. פשוט תמיד המוצר הראשון זה כאילו הכי קשה להתחיל ולהבין ואת התהליכים. אני חייבת להגיד לכם את האמת, אתם רובכם כבר יודעים את זה, הסיבה שהכל נורא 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 התעכב זה בגלל ש אני באמת לא השארתי הרבה הרבה דברים בדרך, כאילו מבחינת עיצובית, מבחינת פורמולות, מבחינת
כל הסיפור שהיה עם שופרסל, אמרתי שאני מתחילה מחדש. אין את מילה שהיא חוץ ממני בגדול, אבל סבבה לי עם זה. ממש חשוב לי שכשאני אשיק משהו שאני אהיה שלמה עם זה. אז כרגע שם זה עומד, אז כרגע מבחינת השקת הפלטה שלי זה סביב החגים. אני לא יודעת אם זה יהיה לפני, אני לא יודעת אם זה יהיה אחרי, אני לא יודעת אם ההיריון שלי ידחה את זה. זה הסדר גודל, אבל אנחנו כבר לא בסימן שאלה גדול של אין לי מושג, אז... זה קורה מתישהו עד סוף השנה. רציתי לספר לכם על מבצע שקורה כרגע באתר שלי. אז באתר שלי יש כרגע עד לסוף יולי בעצם מבצע על הבוסם, הבוסם Strong and Free. כל מי שקונה מזמינה את הבוסם, יש שם מוצר, אתם פשוט תבחרו, יש שם מוצר של בוסם פלוס שלושה מגבונים, שלושה סטים של מגבונים. כל מי שקונה את הבוסם מקבלת את שלושת המגבונים במתנה. אז מבצע סופר דופר משתלם בשבילכם באתר כרגע עד סוף יולי, עד 31 ביולי. דבר שני שרציתי להתקן אתכם, לפני כמה חודשים דיברתי בערוץ שלי, לפני שהייתי בהיריון, דיברתי בערוץ שלי על תוספי תזונה שאני לוקחת שממש גרמו לשינוי מטורף באור שלי, שזה הדרמפיקס, שזה יש את הבלנס, שהוא בעצם, אני אומרת את זה ממש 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 במהירות כרגע, אבל אם אתם רוצים פרטים מדויקים כנסו לאתר כי יש באמת פרטים לגבי כל אחד. הבלנס הוא מאזן אור שהוא שמנוני ויכול לעזור לאקנה. טיימלס זה אנטי אייג'ינג, עוזר ללחות, לקמטוטים, לדברים כאלה. שוב, קצה המזלג. והברייטנס זה בעצם לפיגמנטציה, הוא מדהים, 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 הברייטנס, באמת. אפשר לשלב ביניהם אם את מרגישה שיש לך גם פיגמנטציה וגם אור שמנוני שאת רוצה לאיזון, אפשר גם אותם. אם את רוצה גם אנטי אייג'ינג וגם פיגמנטציה, אפשר גם אותם. ואני, לפני שהייתי בהיריון, הייתי פשוט לוקחת אחד מכל אחד כל יום. אפשר באמת לעשות עם זה משחקים. הם לא שלי, זה לא מוצר שלי, אז חשוב לי גם פשוט להגיד לכם את זה, זה לא מוצר שלי. אבל בגלל, בעקבות הסרטון שעשיתי, מלא אמרו לי כאילו, איפה אפשר להשיג את זה? יופי שאת מציגה לנו. ואמרתי לכם כאילו, אני קונה את זה אצל הקוסמטיקאית שלי, אבל אני לא יודעת להגיד לכם איפה אתם יכולים לקנות את זה. ובסופו של דבר הצלחתי לקבל אישור מהמותג, מדרמפיקס, למכור את זה אצלי באתר. בעצם אצלי זה המקום היחיד בכל המדינה שזה נמכר לא דרך קוסמטיקאית. אז אם זה משהו שמעניין אתכם, אתם יכולים בהחלט להיכנס לאתר ולרכוש את זה משם. אבל שוב, זה לא המוצר שלי, זה פשוט אני נתתי פלטפורמה לקנות את הדבר הזה דרך האתר שלי כדי שזה יהיה נגיש לצופות שלי. והדבר האחרון ובאמת מרגש שאני רוצה לספר עליו היום בסרטון זה שאני משיקה היום מוצר חדש באתר שלי. טאדה! הנה הוא! אז ככה הוא מגיע בתוך אריזה כזו. נוריד את זה כי זה עושה רעש. אז זה Rose Quartz Facial Roller. אני לא ממש יודעת לתרגם את זה לעברית. זה כאילו גלגלת של קוורץ ורוד. זה לא משהו שאני המצאתי, זה לא המצאה שלי. זה משהו שכבר מאות שנים משתמשים בו בסין. וזה עושה פלאים. אני חייבת להגיד לכם, אני גיליתי את הדבר הזה כי אני בעצמי הזמנתי אחד, כי שמעתי על זה כל כך הרבה דברים וראיתי ביוטיוב כל כך הרבה דברים, אז אני בעצמי הזמנתי אחד לפני כשנה ופשוט התלהבתי בתוצאות במה שזה עושה, ואחרי זה התחלתי לחקור את הדבר הזה קצת יותר והחלטתי שאני חייבת לייצר אחד משלי עם כמה שדרוגים ושיפורים כמובן שהפכו את שלי לאיכותי ומי תווי ויפה ולמכור את זה גם באתר שלי כי באמת הדבר הזה באמת באמת מדהים ואני התאהבתי. אז מאחורה של הקופסה כתבתי את כל היתרונות ואיך להשתמש והכל. באתר אתם תוכלו למצוא את כל המידע תחת הפריט, אותו מידע שכתוב כאן על הקופסה, אז זה מה שכתוב שם באתר, פשוט שם זה בעברית, כאן כתבתי את הכל באנגלית. בגדול אני רוצה לתת כאן נקודות כלליות לגבי מה זה facial rolling. בגדול זה עושה סטימולציה
סירקולציה של הדם בפנים, והוא עושה ניקוז לימפטי, ככה שהוא יכול לעזור באיזון של, ככה הוא מגיע, באיזון של הפרשות שומן, הוא יכול לעזור עם פיגמנטציה, זה עוזר בעייפות ובקמטוטים, זה פשוט מדהים, זה עוזר בהכל, במיצוק. האבן עצמה של הרוז קוורץ, זו אבן שיש בה המון המון, זה אבן מאוד מרגיע, אבן גדולה, אבן מרגיעה, נראה לי, אבן מרגיעה, זאת אבן מרגיעה, טובה באמת לנפש, היא מרגיעה חרדות, אז גם כל הפעולה הזאת היא מאוד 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 טובה גם לנפש וגם לאור וגם לנפש, מה שאני קוראת, אני באמת מה שאני משתמשת בזה, אני מרגישה שהאור שלי קורן, אני מקבלת את הפידבק ממכם, זה פשוט מדהים, כשאני משתמשת בזה ומקפידה להשתמש בזה, אנשים מחמיאים לי על האור ושהוא קורן ויפה, וכשאני מזניחה את זה למשך שבועיים, אני מפסיקה לקבל את המחמאות האלה. זה פשוט מדהים. זה מסוג הדברים שנראים כמו גימיק, אני חייבת להגיד לכם את האמת, אבל שמעתי כל כך הרבה אנשים שממליצים על זה בשגרת הטיפוח שלהם, שאמרתי אני חייבת לנסות בעצמי, וכשהתחלתי לנסות בעצמי אמרתי וואו, זה פשוט מדהים, אני לא האמנתי שהדבר הזה באמת עוזר. אני רק רוצה להראות לכם בזריזות מה מיוחד בשלי, כדי מה שאני בעצם הוספתי לו כדי להפוך אותו להרבה יותר איכותי מהרבה מכאלה שיש בשוק. יש כאלה בשוק שעושים אותם וזה נשמע כזה חורק על האור, זה כזה מגלגלים ושומעים, אז כדי למנוע את זה, בעצם ממש ממש תוכלו לראות פה בצדדים, יש מין הרוז גולד בעצם מרזיק את האבן במקום, ובתוך האבן, אם מסתכלים, זה ממש קשה להראות לכם את זה כי זה נורא נורא קטן, אבל ממש כאן בפנים יש גם חתיכה של סיליקון שבפנים, כדי שהאבן גם לא תזוז בתוך הדבר הזה, בתוך הפריים. אז כמובן שהיא צריכה להיות גמישה בשביל שהיא תוכל להתגלגל, והיא גם גמישה קצת לצדדים, אבל אם אתם ממש נוגעים בזה, אתם יכולים להרגיש שהוא יושב על תושבת, על תושבת כזו של סיליקון, שזה משהו שאין כאילו בכל השאר, אם אתם תנסו לחפש. יש על זה כמובן מוטבע את הלוגו שלי, AWB, אני מקווה שאתם רואים את זה. וזהו, ובגדול אני רוצה להראות לכם בגדול איך עושים את זה. אני ממליצה להתחיל מהצוואר, לא, מהחזה, תמיד כלפי מעלה, זאת אומרת, אני לא מגלגלת למעלה למטה, אלא מלמטה כלפי מעלה, לצוואר, כל אזור 3-4 פעמים, לא צריך יותר, ככה, ואת מהסנטר, תמיד תחשבו כלפי מעלה והחוצה. אתם רוצים בעצם, הניקוז הלימפטי זה בעצם לקחת את כל הנוזלים האלה כלפי החוצה, למעלה והחוצה, כדי לעשות גם את המיצוק הזה, ככה גם בלחי, פה בסנטר, לא לשכוח כאן על הלסת, על קו הלסת. עכשיו גם, מבחינת הלחץ שאני מפעילה, אני לא מפעילה לחץ. פשוט הלחץ הטבעי שהאבן מפעילה על האור זה מספיק, לא צריך יותר מזה. אם אתם רואים טיפה דמומיות באור, כמו שאולי אתם רואים קצת אצלי קורה, זה בסדר, זה אומר שבעצם יש את הפעולה של הזרימת דם, וזה מה שאנחנו בעצם רוצים לראות שקורה. מהאף גם כמובן כלפי מעלה. אם אתם רואים שהדמומיות בצד שני יש אחד קטן יותר למתחת לעיניים, זה ממש חשוב האזור הזה, זה עושה הבדל משמעותי באמת לגבי כל הנפיחות. אם יש לכם סקיות כאן, הרבה פעמים בסקיות יש פשוט נוזלים, אז הדבר הזה עוזר להוציא את הנוזלים ואת הסקיות ממתחת לעיניים. טיפ קטן, שימו את זה במקרר ובבוקר, זה פשוט מוריד את הנפיחות בצ'יק. הוא שומר אבל על קור טבעי, אז הוא גם ככה קצת קריר. התחלתי להגיד, אם אתם רואים יותר מדי אדום, זאת אומרת אדום שלא עובר אחרי שתי דקות אחרי שהפסקתם, אז כנראה שאתם מפעילים יותר מדי לחץ, כי זה לא משהו שלא צריך להפעיל לחץ, כמו שאמרתי, זה אמור להיות מאוד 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 עדין, במיוחד באזורים האלה מסביב לעיניים והמצח, אז ככה כלפי מעלה והחוצה. כאילו אין מינימום או מקסימום לכמה להשתמש בזה במהלך היום. אני בדרך כלל עושה את זה כל בוקר וכל ערב. אם תעשו את זה 5 פעמים ביום, אתם פשוט תראו תוצאות הרבה יותר מהירות. אם תעשו את זה פעם ביום, זה גם בסדר. יש אנשים שמאוד אוהבים להחדיר סרומים וקרמים ושמנים לתוך האור עם זה. אני אוהבת לעשות את זה עם שמנים או סרומים כלילים, לא אוהבים מדי, כי אני מרגישה שאם זה נורא נורא עבה,
אז הוא קצת מונע את הפעולה של הגלגול. זה עוזר להחדיר אבל ממש טוב את הסרומים, את הדברים הכלילים האלה לתוך האור. אם אתם משתמשים בקרם או סרום, אל תשכחו באמת לשטוף את זה כמו שצריך, אחרי זה לנגב אותו בעדינות שהוא יהיה יבש לגמרי, למנוע באמת חלודה. ואם אתם עושים את זה על אור פנים נקי, עדיין תעבירו ניגוב כדי שהדבר הזה יהיה נקי וסטרילי ולא מלא בבקטריות. זה חשוב. אם יש לכם אלכוהול 70% או 90% בבקבוק ספרי, אפילו לתת לזה שני שפריצים כדי שזה יהיה מחוטה, להשאיר את זה במקום כמובן מוצל ויבש, לא במקום של חוט, שוב למנוע כל פגיעה באבן, זו אבן טבעית כמובן, וכמובן את כל הצירים וכאלה שלא יהיה חלודה. האבן עצמה, בגלל שהיא טבעית, אז שימו לב שכל אבן טיפה שונה מבחינת איך שהיא נראית והמרקם שלה, זה אבן טבעית, הנה נגיד פה יש איזשהו קטם על האבן, זה בסדר, אבן טבעית לא סינתטית, אז מה שהטבע יצר ככה נראית האבן. זה באמת משהו שאני מרגישה מאוד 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 מוסיף לשגרת הטיפוח שלי, ויש גם משהו מאוד מרגיע בדקה או שתי דקות האלה שאני בעצם משקיעה בעצמי ונותנת קצת מחשבה, קצת מדיטציה לעצמי ולאור הפנים שלי כל בוקר וכל ערב, נורא נורא מרגיע ונותן לי, כמו שאמרתי, מעבר לטיפוח זה נותן לי גם הרבה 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 לנפש. הגלגלת שלי נמכרת ב-125 שקלים באתר שלי AWB Makeup, אם זה משהו שמעניין אתכם אני אשאר כמובן קישור לזה ולכל שאר המוצרים שדיברתי עליהם בקופסת המידע. האתר שלי AWB Makeup COIL במקרה ושכחתם, וזה הכל להפעם. זה העדכון שלי לגבי המוצרים החדשים באתר שלי ומה קורה עם האיפור שבדרך. אז אני אוהבת את כולכם, תודה רבה, אנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys, ביי.